אם הגעתם לשלב שאתם צריכים לבחור מודל קלסיפיקציה, אבל אתם לא יודעים איזה מודל הכי נכון עבורכם, אתם רוצים גם רמת דיוק גבוהה, גם זמן ריצה שהוא יחסית מהיר, בדיוק בשביל זה כדאי לכם להכיר את האפליקציה Classification Learner. באפליקציה תוכלו להריץ מגוון רחב של מודלים ולעשות את זה בלי לכתוב אף שורת קוד. אז איך עושים את זה? בואו נתחיל. אנחנו מתחילים ב-New Session. ואנחנו בעצם מייבים דאטה מה-Workspace. חשוב לציין שהאפליקציה מקבלת נתונים בצורה של מטריצה או טבלה. אז אני בוחרת טבלה הזאת. אלה הפיצ'רים שלי, אני כרגע לא נכנסת אליהם. אפשר לבחור חלק, אפשר לא. אני כרגע ממליצה לא לגעת בזה. יש פה מצד ימין למעלה את ה-Validation. אפשר לבחור מבין שלושת האופציות. אני משאירה את זה על Cross-Validation. וחמישה פולדים, אפשר יותר, אפשר פחות. יש את החלק גם של הטסט, גם אני כרגע לא בוחרת להשאיר חלק מהדאטה שלי בשביל טסט, אבל זו אופציה. ונתחיל, נעשה Start Session. מעולה, אני סוגרת את החלון של הסקאטר פלוט, כי אנחנו נגיע אליו בהמשך, כדי שתראו כרגע רק את הסאמרי. זה החלון שנפתח לי. אפשר לראות שזה מציע לי דבר ראשון את המודל עץ, שזה המודל הכי פשוט. אבל יש לי כאן, אוקיי, יש לי את הסרגל כלים, ובמודלס יש לי פה את כל המודלים שהאפליקציה מציעה לי. עכשיו לדוגמה, בואו ניקח את המקרה שאני כן יודעת איזה מודלים אני רוצה או מתלבטת. אז נגיד אני לוקחת קיוביק SVM ויש לי את העץ הראשון ואני רוצה גם KNN. נגיד שיש לי את שלושת המודלים האלה, אני רוצה להשוות בין שלושתם, ואני פשוט לוחצת train all. אבל אם אני לא יודעת איזה מודל הכי כדאי לי, איזה מודל הכי נכון, אז אני מוחקת כרגע את שלושתם כדי להראות לכם. אז אני הולכת פה למודלס ולוחצת all, ונפתח לי פה מולטיפל, וברגע שאני עושה train all, אתם יכולים לראות שזה יתחיל להריץ לי את כל המודלים שקיימים לי באפליקציה. מעולה, אז אפשר לראות שכל המודלים סיימו לרוץ ואנחנו יכולים להתחיל לעבוד, אבל אני כן רוצה לציין לפני כן שהחלק הזה לוקח זמן. בסרטון הרצנו את זה כמובן קדימה, אבל זה כן חלק שלוקח זמן, כי זה, שוב, זה צריך להריץ הרבה מאוד מודלים. אז אני כן הייתי ממליצה לעשות את זה לפני שאתם יוצאים לארוחת צהריים, או לפני שאתם יוצאים להפסקה. תארו לכם איזה כיף זה שאתם באים, לוחצים train all, זה מריץ את כל המודלים, ובזמן הזה אתם עושים הפסקת קפה עם אחד או אחת הקולגות שלכם, וברגע שסיימתם וחזרתם לעמדה, כל המודלים סיימו לרוץ. אז זה טיפ ממני. אם אנחנו נחזור לאפליקציה, הדבר הראשון שכדאי לעשות זה קודם כל לעשות sort, בואו נמיין אותם לפי אחוזי הדיוק שלהם. ואפשר לראות במודל הראשון שיש לנו 88.4% דיוק, אבל אם אני מסתכלת על הטאב פה של הסאמרי, אפשר לראות שהטריינינג טיים, שהזמן הוא יחסית ארוך, אוקיי? 600 שניות זה יחסית הרבה. בואו נמצא משהו שיהיה לנו יותר נעים לעבוד איתו. כבר הרדנו בקנן ל-186 שניות. פה זה כבר 900 שניות, זה הרבה. אוקיי, יש לנו 100 שניות, בואו נסתכל על ה-Neural Networks, על הבא. לא, זה גם כמעט 1,000. אז אנחנו נחזור ל-KNN שלנו, שזה מהבחינה הזאת נותן לנו גם אחוז של ה-accuracy מספיק גבוה, וגם מבחינת הזמן זה יחסי טוב, שוב, ביחס לשאר המודלים כרגע. אז אני נבחר אותו, ועכשיו אני רוצה שנצלול קצת יותר לתוך האפליקציה. אז אם אנחנו מסתכלים פה, בחלק של הסרגל כלים על הפלוט, יש לנו את הסקאטר, שזה בעצם מראה לנו, אפשר לבחור כל פעם זוג אחר של פיצ'רים, ואפשר לראות איך זה מפריד לנו בעצם את הדאטה, ואז עוזר לנו להבין איזה פיצ'רים יותר רלוונטיים, פחות רלוונטיים, העיגול זה בעצם קלסיפיקציה שהיא נכונה, וה-X זה טעות. זה עוזר לנו להבין אם אנחנו רוצים להוריד חלק מהפיצ'רים, או אולי להוסיף אחרים. עוד דבר שאפשר לראות כאן זה ה-Confusion Matrix, שבין איזה קלאסים זה מצליח לעשות קלסיפיקציה בצורה טובה ואיזה קלאסים יותר קשה לו לזהות, אז אפשר לראות שבמודרייט יש לנו יחסית הרבה טעויות, ובלואו ובהיי המספרים הם מאוד קטנים. יש לנו את ה-ROC curve, אפשר לראות גם את שלושת הקלאסים ואת ה-Parallel Coordinates. אנחנו לא ניכנס עכשיו לכל אחד מהם, תדעו שיש את ארבעת האופציות האלה ואפשר לעבוד איתם. אם אנחנו מסתכלים פה מצד שמאל בטולבוקס שלנו,
אז יש לנו את החלק הזה של ה-options, וזה אנחנו משתמשים בו בדרך כלל לפני שאנחנו כבר מאמנים את המודל, אבל אני כן רוצה שנעבור עליו. רגע, אני אסגור פה את הטאבים. אז יש את הפיצ'ר של selection, שפה זה מציע לי בעצם אלגוריתמים כדי להבין איזה מהפיצ'רים יותר רלוונטיים לי ואיזה לא. אז יש MRMR וחיבריבוע ואנובה, אבל בוא נבחר כרגע נגיד את ה-MRMR. ואפשר לראות שזה מראה לי איזה פיצ'רים יש להם את הסקור הגבוה ומשם אנחנו יורדים, ואם נגיד אני רוצה לצמצם, להוריד חלק מהפיצ'רים, אז נגיד הייתי בוחרת, הייתי מורידה אותו, את האחרון, ואותו, אני יכולה לבחור אלגוריתם אחר, אפשר הנובה, ולפי זה, זה עוזר לנו מבחינת הפיצ'ר סלקשן, ששוב, אפשר לעשות את זה לפני. לפני שאנחנו מריצים את המודל. עוד דבר שאפשר לעשות זה PCA. אם אנחנו מסתכלים פה, אנחנו לוחצים על ה-PCA, אוקיי? אנחנו עושים Enable PCA. עכשיו, למה שבעצם נעשה את זה? אז אחד, אם אנחנו רוצים להוריד, בעצם לצמצם את הממדים שלנו, אז אם אנחנו רוצים שהזמן אימון שלנו יהיה יותר קצר, או שאנחנו רוצים להבין איך הדאטה שלנו מתנהג מבחינה סטטיסטית, אז אנחנו נעשה בעצם PCA, אפשר או כמה אחוז של השונות שמוסברת לנו אפשר לבחור, או לבחור את מספר הקומפוננטות, מספר הרכיבים, סליחה. אני רוצה ב-Explained Variance, אני משאירה את זה על 95%, Save and Apply, ואז אפשר, אתם תוכלו לראות, שזה יהיה רשום שזה בעצם עשה לזה PCA, ועל זה אתם תריצו את המודל שלכם. עוד דבר שאפשר להגדיר באפליקציה זה את הקוסט. לדוגמה, אם הדאטה שלי לא מאוזן, נגיד אם יש לי פה בקלאסים low ו-high, אז נגיד יש לי 70% low ו-30% high. זאת אומרת שאני אצטרך הרבה יותר טעויות ב-high, אוקיי? בקלאס של ה-high, כדי שיהיה להם משקל יחסית גבוה. אז זה בעצם מה שאנחנו עושים בקוסט, אוקיי? אני פשוט נותנת, לדוגמה, אני משנה פה, 3, וגם 3, זאת אומרת שכל פעם שזה מקטלג לי high כ-low או high כ-moderate, זאת אומרת כטעות, זה יחשיב את זה כ-3 טעויות, זה יכפיל את זה ב-3, ואז זה נותן לזה משקל קצת יותר גבוה. זה במקרים שהדאטה שלי הוא לא מאוזן. אני עושה save and apply. כרגע שוב, אני לא שומרת, כי רציתי, הדבר הראשון שרציתי להראות לכם זה את הריצה של המודלים. אוקיי, אז עשינו את ה-Feature Selection, ועשינו PCA במידת הצורך, וגם שינינו חלק במטריצת קוסט שלנו, כדי לאזן קצת יותר את הדאטה. הרצנו את המודלים, ראינו איזה מודל הכי נכון לנו, ובחרנו מתוכם, ועכשיו הגיע השלב שבעצם לייצא את המודל שלנו ל-Workspace, אז יש לנו כאן את ה-Export Model, ואם אני לוחצת עליו, אני יכולה לשנות לזה את השם, לדוגמה זה KNN Model, וזה מייצא לי אותו ל-Workspace, אוקיי? אפשר גם ל-Deployment, יש לנו פה את ה-Generate Function, שזה פשוט מייצר לנו פונקציה שמייצרת לנו כזה מודל עם כל ההגדרות, שוב, זה אם אנחנו רוצים את זה ברמת הקוד, אבל כרגע אנחנו נחזור לאפליקציה עצמה. היא באמת מאוד נוחה, מאוד אינטראקטיבית, מאוד קלה לשימוש, ואין בה יותר מדי ככה דברים מסובכים. זה בעיקר ללחוץ, לבחור, לאמן, וזהו. ברגע שעושים אקספורט למודל שלנו, אפשר להתחיל לאמן אותו גם ב-workspace, ואפשר להתחיל לעבוד איתו, וכמובן להריץ אותו על דאטה חדש. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, ואתם מוזמנים כמובן להיכנס לאתר שלנו בסיסטמטיקס, לראות סרטוני הדרכה נוספים.